בשבילנו, בעולם המערבי, אנחנו לפעמים לוקחים כמובן מאליו צרכים בסיסיים כמו חיבור למים ולחשמל, אבל יותר משני מיליארד אנשים ברחבי העולם חיים באזורים מנותקי רשת, ללא גישה זמינה לחשמל, מים או ביוב. לא רק באפריקה, אלא גם בשולי ערים כמו הפבלות של דרום אמריקה והודו, מחנות פליטים בעיראק ובסוריה, ואזורים מוכי אסון כמו טהיטי, תאילנד או פוקושימה. מגורים באזורים מנותקי רשת משפיעים מאוד על איכות החיים, מבחינת תחלואה ותברואה, ואף על היכולת לצאת ממעגל העוני. על אף מאמצים של ארגוני סיוע רבים וחזקים, יש קושי למצוא פתרונות איכותיים שיהיו ברי יישום. הקושי נובע מחוסר היכרות עם המאפיינים של אותן קהילות. למשל, קיימות דוגמאות רבות בהן נשלחו מכשירים שדורשים תחזוקה מורכבת, ואחרי קלקול פשוט, המכשיר נותר כאבן שאין לה הופכין. כלומר, המקומיים חייבים להיות מסוגלים לתקן את המכשור בעצמם. זו דוגמה אחת, אך קיימות עוד דוגמאות רבות לחוסר התאמה בין הפתרון הטכנולוגי והקהילות של העולם המתפתח. אילת אילות באה ביוזמה להקים כפר מנותק רשת, עם בקתות מגורים שנבנו בשיטות מסורתיות, כך שיהיה ניתן לפתח פתרונות אוף גריד בתנאי אמת, לבדוק את התוצר ולהטמיע אותו כחלק ממארג שלם של פתרונות שמשלימים זה את זה. הכפר מהווה גם מרכז הדרכה לשימוש בטכנולוגיות. אילת אילות מעבירה הדרכות גם לקהל הרחב וגם לארגוני סיוע, לאנשי מקצוע מהתחום, על מנת לקדם את הנושא והשיח אודות פתרונות מנותקי רשת לעולם השלישי. בנוסף, הכפר מהווה מעין אולם תצוגה בו ניתנת חשיפה למגוון פתרונות טכנולוגיים המשולבים זה בזה ובחיי היום יום מנותקי רשת. בימים אלה אנחנו פותחים תוכנית חדשה שבאה לקדם פתרונות לשתיים מהבעיות היותר מורכבות של חיים מנותקי רשת, שירותים סניטריים ושאיבת מים. אנחנו מזמינים אתכן ואתכם להגיש רעיונות, להשתתף בתוכנית ולהרוויח מהידע והניסיון של מיטב אנשי המקצוע בארץ. ההרשמה פתוחה עד סוף אוקטובר.